הנה, שבוע טוב לכולנו. כמובן שבעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. אנחנו נפתח בבשורות טובות, שיהיה לכל החברים שנה טובה, שיהיה לכל החברים חג שמח, שנה מתוקה, שנה פוריה, עם הרבה הטלות, עם הרבה וואוויוות, בשורות טובות, מה יש לנו בחיים? רק שנהיה בריאים, נעשה יצירות, למופת, ברוך השם ותודה לאל. וואו, מה זה הדבר הזה? טוב, בוא נראה מה מתחבא שם. אוי, בוא נראה מה מתחבא. הוא לא נותן לי לצלם. למה? אני בא לפה, הוא בא לפה. אני הולך לשם, הוא הולך לשם. רגע, חבר שלי. אנחנו נראה שיש לנו קצת כמה לרבות בודדות על הקונוס. מההטלה של הכחולים, בעזרת השם. זה צריך להיות דגים טהורים. כחול מופע סוליד אורגינלי וגינלי. יאו, וואו וואו וואו, הנה הוא לא נותן לצלם, זה קצת בעיה. בוא נראה מהצד הזה אולי. איזה יופי. הנקבה יושבת, שומרת בשקט. יאו וואו וואו וואו, היא חטפה איזה בומבה בראש, מקודם עשתי ניקיון מבלה. נורא, זה יעבור לה, גם לא. הנה, איזה יופי, ממליגה. היום היה אצלי החבר שלי יונתן, יוני דיסק. אני נהניתי, הוא נהנה, ישבנו, שוחחנו, דיברנו קצת על הדגים. יאללה, וואו וואו וואו, רק בריאות, אושר, שמחה, אהבה, אחווה, ברכות, ישועות, שנות טובות, בריאות, יאללה!